כולנו מכירים את לוסי, אבל יש רק דבר אחד ששינה את כל התחילה. הגוסט טרקטור. היה כאן שלט איפה של לוסי, וסגרו את לוסי ועשו עדכון של הגוסט טרקטור. עכשיו אני בטוח ב100%, ב200% אפילו, שיחזירו את לוסי, כי זה השלט שהיה, שהעיפו את לוסי. אז אם באמת יחזירו את לוסי, דרך אגב, עדכון הלווין עוד מעט בא. אז עדכון הלווין, לוסי, משלבים ביחד החזרה של לוסי. אם לא למדת חשבון מכיתה ד' זה מחשב, אז בוא נחכה לדלפה הבאה, שאולי יחזירו את החזרה של לוסי, כי אני ממש מפוחד שיחזירו את לוסי. בוא נגיד ככה, זה מה שיקרה.